הרבה לקוחות מגיעים אליי ומדווחים על בעיית כאב, ואחרי בעצם חקירה קצרה מגלים שהכאב הזה הופיע אחרי אימון. ואיזה אימון? אימון חדש שהבן אדם התחיל לעשות. זאת אומרת, הוא עשה מנוי למכון כושר, או שהתחיל לרוץ, ואחרי מספר אימונים, 2-3 אימונים, בעצם התחיל להופיע איזשהו כאב, והבן אדם עצר. קודם כל, אנשים עוצרים, כי הם נבלים, בסדר, הם לא מכירים את הכאב הזה, הם לא יודעים באמת מה גורם לו, הם ישר משייכים אותו לאימון ולזה שהאימון אולי פגע בהם, ואז הם מיד עוצרים. צריך לזכור דבר אחד מאוד חשוב, שבעצם כולם יודעים, הגוף במצבים כאלה, סוג אימון חדש, סוג פעילות גופנית חדשה, בעצם דורש זמן של הסתגלות. ברגע שמכניסים אותו לאותה צורת אימון חדשה, בעצם דובר בעומסים אחרים, בדפוסי תנועה חדשים ואחרים, ולכן הדברים האלה דורשים זמן של הסתגלות. לכן לא צריך להיבהל, לא צריך להיכנס לפאניקה, צריך לדעת שהכאבים האלה, לפחות בשלב הראשוני, בהנחה שהבן אדם לא באמת הסיק לעצמו, לא בעצם יצר איזושהי טראומה או איזושהי מצב של פציעת ספורט, אז הכאבים האלה הם נורמליים לחלוטין, ויש מצב אפילו שהם יימשכו בסביבות השבועיים, 3, בהנחה שהבן אדם ממשיך להתאמן באופן סדיר. כמובן שמאוד חשוב להיכנס לפעילות הזאת בצורה מדורגת, בצורה כזאת שהגוף יהיה מסוגל להכיל את כל הסיפור הזה כמו שצריך ולהתרגל עליו כמו שצריך, ויהיה אפשר להמשיך הלאה. אז בהצלחה.